אזרחי ישראל, הנה נתון שלא הכרתם. חריפות המחלה שאותה תחוו אם אתם תדבקו בקורונה תלויה באופן דרמטי בגודל מנת ההדבקה שלכם. כלומר, במספר הנגיפים שפגעו בגוף שלכם ברגע ההדבקה. אם נחתו על הגוף שלכם הרבה נגיפים ברגע ההדבקה, סביר שאתם תחלו מאוד, תחטפו קושי בריאות, קושי נורולוגי, אשפוזים ויותר גרוע מזה. אם לעומת זאת, רק מעט נגיפים פגעו בגוף שלכם ברגע ההידבקות, סביר מאוד שתהיו אסימפטומטיים, לא תרגישו כלום, זה יהיה קליל, ועל הדרך אפילו תתחסנו. עד עכשיו ידענו שחבישת מסכה תעזור לצמצם את כמות ההדבקה שלכם אחרים. אבל זה לא רק זה. מי שחובש מסכה מצמצם ב-90% את מנת ההדבקה שהוא ידבק על ידי אחרים. ואם שני הצדדים, גם המדביק וגם הנדבק, עוטים מסכה, הרי שמנת ההדבקה יורדת ב-99%. אם 80% מאזרחי ישראל יעטו מסכות, אנחנו נרסק את הקורונה תוך 6 שבועות. לכן, בעצם עומדת בפנינו ברירה. או להמשיך סגרים אינסופיים, ועוד פעם זינוק בתחלואה, ועוד פעם סגר, או לעטות מסכות כל הזמן בחללים סגורים עם עוד אנשים. אם אתם בבית, או אם אתם לבד בחלל סגור, אתם לא חייבים. בואו נרסק את הקורונה. כולנו עוטים מסכות, וביחד אנחנו ננצח.